כמו בכל הארץ, גם בצפון מציינים חצי שנה למלחמת חרבות ברזל. עשרות אלפי תושבים פונו, מאות בתים נפגעו, וחבל ארץ אחד שהתקשה להתאושש מהמכה שספג. 30-40% בכלל לא מתכוונים לחזור ליישובים האלה ולקיבוצים. אז צריכים לעשות פה איזשהו צעד משמעותי כדי לחזק את החבל ארץ הזה. הענפים שנפגעו הכי קשה מהמלחמה בצפון הם התיירות והחקלאות. בשבוע שעבר היינו עם אתרי התיירות, הפעם אנחנו עם החקלאים. הגענו כאן לצפון כדי לחפש חקלאים לכתבה שאנחנו הולכים לעשות. ואת מי מצאנו? מצאנו את בר, כמו שאתם יכולים לראות אותה, לא פריירית בכלל. יש לה שני ילדים, עוד אחד בדרך היא בהיריון עכשיו, והיא חקלאית על מלא. אנחנו מתעסקים בחקלאות, מגדלים קרמים, נשירים, בנוסף גם בעלי חיים. יש לנו פרות, שכמו שאתם רואים אותן פה מאחורינו. בר, שנמצאת כאמור בחודש התשיעי להריונה, גדלה לתוך החקלאות ולמרות הסכנה, ממשיכה את העסק המשפחתי. מגיל אפס אני בתוך זה. החיים הביאו אותנו למצב שבגיל יחסית צעיר אבא שלי נפטר, והחלטתי שאני ממשיכה את הדרך, וגם לאורך הזמן הזה ליווה אותי הדוד שלי, שלצערי הרב, בעקבות המלחמה הזאת, קיבל גם את המחלה לפני, וזה שהוציא אותו מהבית, פשוט דרדר את המצב לחלוטין, והוא נפטר בדיוק לפני חודש. הנזק לחקלאים גדול. לא מדובר רק באובדן עצום של התוצרת החקלאית לשנה הזאת. ההזנחה עלולה לפגוע בעצים ולגרור את הנזק גם לשנים הבאות. הכרם הזה ועוד הרבה קרמים שנמצאים ליד הגבול לא זמרו אותם השנה ולא יבצרו אותם בציר 24. הם, כמו שאתם רואים, הגפנים לא יתעוררו בכלל ולא יהיה להם פרי, וככל הנראה הנזק יימשך גם לבציר 25. מעבר לפירות והירקות, גם תעשיית גידול הבקר והביצים נפגעה קשה. לולים רבים ספגו פגיעות ישירות מרקטות ומטילי נונטט, וכל יציאה למרעה מלווה בסיכון חיים מיידי. אנחנו יוצאים בבוקר וכל יום מקווים לחזור. אתה לא יודע מה יהיה, אתה לא יודע מה קורה. כל מה שאתם רואים פה מאחורינו זה גבול לבנון. רוב התאילנדים הלכו, חלקם חזרו. מצב לא פשוט בכלל. גם אם אנחנו נכנסים ומאבדים את אותו שטח, כיפת ברזל לא מכסה עלינו. היא מכסה על המושבים והקיבוצים והערים באזור. החקלאים שנמצאים, או מי שעובד, או החליט לקום ולעבוד, בסכנת חיים. במקרה, בזמן הביקור שלנו הגיעו מגוניות חדשות, שישמשו את החקלאים בשטח הפתוח. באופן אירוני למדי, מי שהתקין אותן, היו תושבים מהדרום. אני מאור מהמרכז הארצי למבנים ניידים. זה העסק שממוקם במושב ניר ישראל, קרוב מאוד לאשקלון. ואנחנו הגענו היום לספק לתושבי הצפון מיגוניות כדי למגן אותם. למרות סיכון החיים והקשיים הכלכליים שחווים החקלאים, התמיכה של המדינה ממש לא מספקת. אין לנו מצב שהכריזו על שטח צבאי סגור, ככה שאנחנו יכולים לצאת ולשאיר הכל ואחר כך נקבל פיצוי. היום אנחנו נצא, אנחנו לא יודעים מה יהיה. בוא נגיד ככה, שאם אנחנו לא נמשיך להיות פה, ואם לא ימשיך להיות לנו גיבוי כמו שהיה בעבר מהמדינה, לא רואים מי ימשיך לחקלאות. בטח ובטח שמכניסים לנו יבוא מטורקיה וממדינות שאנחנו מאוד מאוד אוהבים בזמנים האלה ורוצים לעזור להם. ובהיעדר המדינה, יש מי שמנסה לעזור. יקב קמיסה שיושב בדלתון, יצא במיזם שמנסה לרתום את תושבי המרכז לתמוך בחקלאים. הכסף שהציבור ייתן ילך למיזם שמאפשר לחקלאי לנטוע כרמים חדשים, והוא מזכה את כל מי שמשתתף בבעלות על היין שיופק מהכרם. וככה אנחנו מאפשרים לעם ישראל לתמוך בקורמים של הגליל העליון והגולן ושל חברון. החשיבות של החקלאות בצפון ברורה. מעבר לפרנסה של מאות אלפי תושבים ולשמירה על הביטחון התזונתי של אזרחי המדינה, הם נמצאים בחזית ודואגים שהאדמה שנושקת לגבול תישאר יהודית. זה השורשים שלנו, אנחנו לא נעזוב פה בחיים. היה לנו הרבה אופציות לקום וללכת. אנחנו לא אנשים שהולכים, זה הבית שלנו, כאן הולדנו וכאן נשאר. ואנחנו מרגישים סוג של אחריות ושליחות וחיבור לקרקע הזאת אין דרך בדיוק לתאר אפילו כמה עוצמות יש בזה. אני היום כבר אימא לשתיים, אני עוד רגע צריכה ללדת בעזרת השם את השלישי, ואני לא רואה שום דבר שיכול להזיז אותי מכאן. במקום בו תחרוש המחרישה היהודית את התלם האחרון, שם יעבור גבולנו, אמר פעם יוסף טרומפלדור. נראה שכעת המשפט הזה
רלוונטי מתמיד.